הדין הבסיסי שיש לנו כשאנחנו נלחמים מלחמת מצווה, במקרה הזה בעזה, על פי עיקר הדין, לא תחי כל נשמה. הסברה בזה מאוד ברורה, ולא תהרוג אותם, הם יהרגו אותך. המחבלים של היום הם הילדים של המבצע הקודם שהשארת אותם בחיים. והנשים בעצם אלה שיוצרות את המחבלים. מה שאומר שההגדרה הזו שלא תחי כל נשמה היא מאוד ברורה בסברה. זה או אתה או הם. בעצם, הלא תחיה כל נשמה הוא מבוסס על פי נימוקי הפסוקים על הבא לעובדך, השכם להורגו. והבא לעובדך כאן במימד הרחב, לא רק האיש בין ה-18, 16, 20, 30 שמרים עליך הנשק, אלא גם הדור העתיד, וגם מי שמייצר את דור העתיד. כי באמת אין הבדל. מה? אין בלתי מעורבים. אין בלתי מעורבים. ודרך אגב, גם אדם זקן, מי שאתה מגדיר כזקן, מסוגל להרים רובה ולראות. הפשט של התורה הוא מאוד מאוד מובן גם מסברה. ואז על פי כל הערכות של גורמי הביטחון, 95 עד 98%, הם רוצים בהשמדתנו. זה רוב שהוא... אותו דבר. אותו דבר. כי אם אתה משאיר אותו, כאילו אתה לא יכול להתחכם עם התורה. כשהתורה אומרת, לא תחי כל נשמה, לא תחי כל נשמה. היום הוא תינוק, היום הוא ילד, מחר הוא לוחם. הלוחמים, נקרא לזה, המחבלים של היום בני ה-18, היו ילדים בני 8, לפני 10 שנים במבצע הקודם.